חברים וחברות, ברוכים השבים לסימבלנד! היום אנחנו ממשיכים את המשחק שבו קניתי אי בודד שאותו אני צריך לאכלס, אותו אני צריך לשפר ולבנות עד שיבואו מלא תיירים וזה יהפוך אותי למיליארדר. כן כן, כמו שהבנתם, אנחנו נמצאים היום פעם נוספת במשחק אנימל קרוסינג, המשחק הפשוט חמוד שבו יש לי אי בודד שאותו אני צריך לשפר, כל פעם יבואו תיירים ויש חיות פשוט מתוקות שהם השכנים שלי. וגם היום, כמו בסרטון הקודם, אנחנו נמשיך לחקור את האי, נמשיך ללמוד את המשחק ונבנה גורדי שחקים שיהפכו אותי למיליארדר. אז אם התגעגעתם למשחק הזה, הגיע הזמן שתתנו בלייק עכשיו למטה, וכמובן תירשמו לערוץ אם אתם לא רשומים. נעים להכיר, אני עידן טלב ואני נמצא כאן בכל יום שלישי ושישי, אז אם אתם לא יודעים את זה, הגיע הזמן שתדעו. ועכשיו אנימל קרוסינג אין דה באי הבודד, בואו נתחיל. מי שלא ראה את הפרק הקודם אז הוא נמצא למטה, לכו תשלימו אותו, אבל מי שכן ראה, שימו לב כי יש לי עדכון חשוב. אתם זוכרים שהיו לי שני שכנים חברים בשם פולה ואקסל? אז חבר'ה, להוריד לי את המוזיקה המגניבה כי אני מצטער לבאס אתכם, פולה ואקסל עזבו את האי, אני לא יודע אפילו למה, פשוט חזרתי והם נעלמו. אבל על כל דבר רע יש גם דבר טוב, ואנחנו שמחים להכיר את השכנים החדשים. הראשונה נקראת קט, שלום קט! שלום שלום קטי, מה שלומך? מותק את מאוד יפה היום, יש לה גם פרצוף ערמומי כאילו היא הולכת לגנוב לי את הכסף מהארנק בזמן שאני לא מסתכל, אבל בסדר. והשכן השני הוא פשוט הכי חמוד בעולם, תראו איך הוא מתופף בטוף מרים, תצילי המוזיקה. איזה קוסם, איזה מתוק, שלום לך פקי. וואלה פק, אתה אח יקר, תמשיך תופף בטוף מרים, אני לא אפריע לך. טוב, אז יאללה, אני רוצה להמשיך לבנות דברים, לשפר את האיש שלי. אדון תום נוקה מיליארדר, מה עושים? הנה, איזה כיף במסיבה שלנו, אה? נכון, חבר'ה, בסוף הפרק הקודם היינו במסיבה עם השכנים, אז שכחתי. אני בטוח שהמסיבה מאוד התישה אותך, אז אם אתה צריך לישון קצת, אין לנו שום בעיה שתלך לאוהל. או, איזה חמוד. ואז הוא אומר לי, אנחנו נשמור על האש דולקת, אל תדאג. אוקיי, אז אני צריך לענות לו, או אני באמת אעשה את זה, או אני לא עייף עדיין. אני חושב שאני אלך לישון, יאללה, בא לי יום חדש. אין בעיה, הנה, אבל לפני שתלך, יש לי משהו בשבילך. או, מה זה? עלה? קח את זה ממני במתנה, וגם השארתי לך כמה הפתעות באוהל שלך. וואי וואי, לילה טוב אינדה, נתראה מחר. או, תודה תומנוקי. ביי חברים, לילה טוב, לילה טוב פק, לילה טוב קטי קט. בית שלי, כמו סטאס, וואר אר יו? שלום בית שלי חמוד ונחמד. הופה, וואו, מגניב, שלום בית שלי. הוא השאיר לי הפתעות, מה זה? וואו, היי רדיו. ומה זה? מנורה. מה עשיתי? לקחתי את המנורה? הנה, מה? וואי, מגניב! רגע, אז מה הוא הביא לי בעצם? הוא הביא לי את זה. מה זה? בוא נראה. וואו, מיטה! יואו, מגניב! מה זה, מיינקראפט? למחרת. בוקר טוב! תומנוק מדבר על דרך הרדיו. אינדה! אינדה, אתה שם? התעוררת? וואי וואי, זה רעש מעצבן, תן לי לישון, תום, תן לי לישון! אני צריך לדבר איתך, אתה יכול לבוא לפה בבקשה? וואי וואי, תומנוק, בסדר, בסדר. יאללה, קמתי, וואי, שקט, שקט, איזה מוזיקה מעצבנת, איך אני משתיק אותה? תודה לאל. וואי, זה היה נורא. יאללה, בואו נצא. תומנוק! בוקר טוב, אינדה, אני מקווה שישנת טוב. ישנתי פיל. אוקיי, אינדה, יש המון המון עבודה בשביל להקים את האי החדש שלנו. דבר ראשון, קח את זה. מה זה? מה הוא מביא לי? אייפון אקס מקס איקס? בואנה, הוא באמת מיליארדר, מה קורה פה? איך הוא מחלק טלפונים בחינם? למה, מה קרה? מה, אח שלי? טוב, בואנה, שווה להיות סביבתו, שווה להיות בסביבתו. זה טלפון נוק אישי שלך. תודה, אח שלי. אני רוצה לראות שהוא עובד, אז תנסה להפעיל אותו, בסדר? אוקיי. וואו! שלום, וולקאם. יו, מה זה, זה מגניב. הנה, אוקיי, הוא אומר, הנה, זה עובד, מצוין. תשתמש בו בחופשיות. רגע, אח שלי, אבל אנחנו באי בודד, איך אני מתאין אותו? תגיד, הנה, השתמשת בסמארטפון בעבר? בטח, בטח. מצוין, אז זה אמור להיות קלה קלות בשבילך. תודה רבה, אח יקר. הוא מביא לי עוד משהו. מה זה? זה החשבון שלך. הוא כולל את ההסעה לאי, את הטלפון, את האוהל, בקיצור הכל. הוא מתחיל לקבוט ממני דברים, מה תום נוקי? הבנתי אותך, הבנתי. ואני חשבתי שהוא מיליארדר נחמד. מה זה? אני חייב לו 50,000 שקל? הוא אומר לי שהסכום שעד עכשיו אני חייב לו זה 49,800 בלז. מה זה בלז? אתה לא יודע מה זה בלז? מאיפה אני יודע מה זה בלז? פעמונים, אבל מה זה אומר? בלז זה השער המקומי של הכסף באי סימבלנד.
כאילו כמו שיש דולר ויש יורו, אז יש בלז, אוקיי. אבל לך יש בעיה, כי בעצם אין לך בכלל בלז. נכון, אח שלי, אין לי בלז, אני מישראל, מה, תביא, אני אביא לך שקלים, תפרוט לי בלז. אין מה לדאוג עם זה, אני התכוננתי לסיטואציה בדיוק כזאת. נו, ברור, כי אתה מיליארדר ואתה מוכן בשלוף לגנוב ולעקוץ כספים. אתה מוכן לגבות במקום, אל תדאג, אני סומך עליך. יאללה, מה לעשות, לשטוף כלים, מה אתה רוצה שאני אעשה? על האי הבודד וכל מה שקיבלת, תוכל לשלם עם מיילס במקום בלז. מה זה מיילס? מיילס זה סוג כסף נוסף באי שאפשר להשיג אותו עם עבודות. אם אני עובד וחי באי, אני יכול להשיג מיילס, אוקיי. אז אתה צריך לשלם 49,800 בלז, אבל עם השירות החדש של המיילס, אתה צריך לשלם רק 5,000 מיילס. כן, כן, תמחא כפיים, אני יודע שאתה אוהב כסף. אני רק אלך לרשום את החוב החדש שלך. בינתיים, תפתח את הטלפון החדש ותציץ. נתראה אחר כך, הינדה. תודה רבה, נוקי, לך, לך תיקח את הכסף. מה אתה שמח? הוא רוצה ממך כסף. היי, קטי, מה את עושה אצלי בבית? יואו, הינדה, אני מקבל את וייבים ממש טובים מהאוהל שהקמת לי. תודה רבה על הספוט המדהים. עכשיו שאנחנו שכנים, אנחנו צריכים לדאוג אחד לשני. או, חמודה. חשבתי איך להודות לך, ואני רוצה להביא לך מתכון למטריית עלים. מה? או, וואי. אתה יכול לעשות את המטריה הזאת בעצמך מעלים. אם אתה לא יודע איך לבנות, תתייעץ עם תום נוק, הוא יעזור לך. אוקיי. תודה, קטי. או, יש לי דואר, תראו. מה זה, מתנה? או, קיבלתי מתנות. בוא'נה, יש לי פה מלא מתנות. שלום, מתנות, תודה. מה קיבלתי? בוא נראה. מתנה, אופן. הופ. ACNH, נינטנדו סוויץ'. מה זה אומר? מגניב! יש לי נינטנדו סוויץ' בתוך הנינטנדו סוויץ'. אני אשים את זה בבית שלי אחר כך. אוקיי, מה עוד? בוא נראה. הופ. היי, מסכה של סנורקל. מגניב, איזה חתיך אני. אוקיי, מה עוד? הופ. סימפל די-איי-וואי וורקבנץ'. מה זה אומר? טוב, כנראה זה לאחר כך, אני עוד לא צריך להשתמש בזה. סבבה, סבבה. טוב, בוא ניכנס רגע לטלפון, נראה איך מתעסקים איתו. אוקיי, יש לי מצלמה. בוא נראה. הנה מצלמה, אני יכול לצלם עכשיו. הופ, מגניב! מה עוד? נוק מיילס, הנה, ככה אני משיג כסף. הנה, מה זה? סימבלנד מיילס, גט מיילס. הנה, אני רוצה כסף, איך אני משיג כסף? הופ, קיבלתי 500. על מה? מתנת פתיחה, קיבלתי 500 נוק מיילס. מגניב? אוקיי, תודה. וואו, יש לי פה מלא משימות, תראו. לאסוף פרחים, לדוג. וואי, מגניב. הבנתי, יש לי פה כאילו מלא משימות וכל פעם אני אקבל עוד ועוד. אוקיי, סבבה, מה עוד? מפה, מה זה מפה? זה המפה שלנו, כאילו הנה אני, הנה פק, הנה קט. זה מראה לי גם איפה הבתים שלהם. פה זה המחנה, פה זה הנמל תעופה. וואי, מגניב. פה יש לי את הפספורט שלי, שזה כאילו אם אני רוצה לעבור לאי אחר עם החברים שלי, שבהמשך אני מאמין שיהיו לי. בעצם אפשר במשחק הזה לטייל בין איים, אז צריך בשביל זה פספורט, כמו שאנחנו טסים לחול עם דרכון. ורסקיו סרוויס, מה זה רסקיו סרוויס? כשיש לך מצב חירום ואתה תקוע, תוכל להשתמש ברסקיו סרוויס. מגניב. טוב, אני לא צריך עכשיו, אז אני אבטל את זה. טוב, סבבה, בוא, יש לי טלפון, יש לי דברים. טוב, אז מה עושים עכשיו? בוא נראה. פה זה בטח הבית של תום נוק, נכון? הופ. הופה, שלום חברים שלי, what's up man? הנדה, ברוך הבא. תודה רבה, תום נוקי, איזה מגניב פה. תשמע, לא ברור לי מה עושים פה, אבל זה כאילו קופסה של מחזור. מה זה, כספומט? זאת החנות שלנו, הנדה, אתה יכול לקנות שם דברים. אין לי כסף, איזה לקנות שם דברים? ברוכים הבאים לחנות של נוק. פעם ביום אם תיכנס לחנות, תקבל במתנה 50 מיילס. מגניב, תודה. אוקיי, צריך לבחור, נוק שופינג, ABD או לצאת. מה זה ABD? מה זה? זה כמו כספומט, אני יכול להשאיר פה את הכסף ולקחת כסף כשאני ארצה. איזה מגניב. טוב, אבל כרגע אין לי בלז בכלל, אז זה לא רלוונטי. אוקיי, ומה זה החנות? מגניב, פלמינגו. זה שעושה מוזיקה, מגניב. כובע, מסכה, מגניב. בוא'נה, ממש רלוונטי פה לקורונה. כפכפים וחצאית וחולצה. בוא'נה, יש פה מלא דברים, מגניב, אבל כרגע אין לי כסף. טוב, כשאין לי כסף אני אחזור, חברים. ומה זה כאן? אני רואה שגילית את עמדת העבודה שלי. כאן תוכל לבנות בשבילך דברים לאי. כאן אני בעצם מלמד אותך לבנות דברים כדי שאחרי זה תוכל לבנות אותם בעצמך. מגניב. האם לרשום אותך לשיעור הבא? יש שיעורים של איך לבנות? נראה לי שכן. אין בעיה, רשמתי אותך, והשיעור מתחיל ממש עכשיו, אז בואו נתחיל. קדימה, תום נוקי. היום בשיעור הראשון אנחנו נלמד להרכיב חכת דייג. מגניב. בשביל המתכון צריך 5 עצים. וזהו. אוקיי, זה 5 עצים, זה מה שצריך. סבבה, אוקיי. אז אני כבר חוזר. שלום, היא חמוד שלי ויפה. טוב, אז אני צריך לאסוף בעצם 5 ברנצ'ז, 5 ענפים. אז הנה 1, הופ, והנה 2, ו3, הופ, מה זה? לקחתי
אוי, מגניב, אני יכול לקחת גם פרחים. איזה מגניב, אחי. וואי, אני יכול לקחת ממש הכל. טוב, הנה ענף אחרון, וקדימה. טוב, נוקי, חזרתי. אח יקר, אני פה. או, אינדה, מצאת את המרכיבים? יופי, קדימה, בואו נבנה. אוקיי, מה אני אמור לעשות? או, הנה, חכה דייג. הנה, בוא נע, זה כמו קרפטינג טייבל במיינקראפט. בחיי, יש לי את המרכיבים. בוא נעשה קראפט. אופ. וואו. היי דה! כל הכבוד אינדה! כמו שאתה יכול לראות, קרפטינג זה מאוד מאוד בסיסי. דבר אחרון, לפני שתלך, יש לי כמה מתכונים בשבילך. אוקיי. מעביר לי אותם בטלפון, איזה גבר. יאללה, תעביר בקלאוד, אחי, תעביר בקלאוד, הוא מיליארדר, מה נראה לכם, הוא פרייר? מגניב! תודה רבה, טומי, טימי, טום, איך לא קוראים לך, מוטי, וואטאבר. טוב, חברים, אז שימו לב, כי יש לי חכה דייג מהסרטים. בוא'נה, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? מה, אני יכול לדוג כאילו? הנה, יש פה מים. הנה, אני רואה פה דג. תראו, בוא נעשה. הופ! יאללה, והופה! יו, הנה הדג, הנה הדג! פוס! נו! הופ! תפסתי דג! איזה חמוד! בואנה גדול! רגע, אבל אני ראיתי את הדג, אז אני יכול לתפוס דגים גם ככה כאילו שאני חייב למצוא צל שצוחה בתוך המים. לא קורה כלום. טוב, אז אני צריך ללכת לשם בעצם. טוב, אז בואו רגע נחזור לטום נוק, אני חושב שהוא צריך לראות את הדג או משהו כדי שאני אוכל להמשיך. טום נוקי, אני פה! מה קורה, טום? בואנה, אני חייב להגיד שזה ממש כיף שיש לי חבר מיליארדר, זה פעם ראשונה שזה קורה, ואני מקווה שנשאר חברים לנצח ותביא לי קצת כסף. אינדה, מה שלומך? אני בסדר גמור, אחי. אני מצאתי דג. מצוין, בוא נראה אותו. הנה הוא, ככה אחי יקר. הופ, תראו, הבאתי לו את זה בשקית. וואו, איזו תפיסה. אני מאמין שלדג הזה קוראים פייל צ'אב. אוקיי, זה לא אומר לי כלום. כל הכבוד, אינדה, מעניין איזה יצורים נוספים מסתובבים באי שלנו. יש לי רעיון, אינדה. לחבר שלי יש מוזיאון, ואני אשמח לשלוח לו את זה כדי שהוא יסתכל על זה מקרוב. האם תהיה בסדר עם זה? כן, אבל שמע, אחי, אתה יכול להביא לי קצת כסף, אתה יודע, יש לך מספיק. תודה רבה לך, אינדה. בכיף, אח שלי, תודה על הכסף שלא הבאת לי. מה זה? מה עושים הטלפונים? הוא שולח לי משהו. קיבלתי הודעה, מה זה? אפליקציה חדשה! וואי! שלחתי לך אפליקציה חדשה של אנציקלופדיית החיות. וואו! עם אפליקציה הזאת תוכל לראות את כל הפרטים על כל החרקים והדגים והחיות שתמצא. מגניב. תמשיך כך, אינדה, כל הכבוד. תודה, אח שלי. פעם באת תביא כסף אבל. טוב, חבר'ה, אני חושב שאני צריך לראות עכשיו מה קורה עם השכנים שלי. מה, איפה הם? למה אנחנו לא מדברים? למה אנחנו לא עושים דברים ביחד? שכנים שלי, איפה אתם? קט, מה קורה, אחותי? רגע, אבל אני לא רוצה את קט, אני רוצה את פק, הנה, פקי. מה קורה, פק? אינדה, מה העניינים, חבר? יש לי משהו בשבילך. מה זה? כובע! איזה אח יקר. מתנה ממני אליך, חבר. וואי, תודה, אח יקר. וואלה, אשכרה הביא לי כובע, תראו איזה גבר. איזה חתיך אני! וואלה, אבל את המסכה אני רוצה להוריד, כי המסכה קצת מכוערת עליי. זהו, סבבה. טוב, אז מה יש לי בטלפון עכשיו לעשות? קיבלתי 300 מיילס. אוקיי. אחת מהמטרות באי שלנו הוא להכיר את השכנים ולהיות חבר שלהם. תנסה לדבר עם חברים שלך בכל יום. אם אני אדבר איתם בכל יום אני אקבל על זה כסף. הבנתי, מגניב. אוקיי, אני פשוט צריך להיות ידידותי לשכנים שלי, וככה אני בעצם אקבל על זה כסף. מגניב, שווה. טוב, חברים, אז בואו נלך רגע הביתה שלי לראות מה אני יכול לשים בו. שלום, בית שלי חמוד. טוב, יש לי הרבה דברים שאני יכול לשים תכלס עכשיו. רגע, אז אני רוצה קודם כל לשים את הנינטנדו סוויץ' שלי. נינטנדו סוויץ', בוא תהיה פה חמוד. יפה מאוד. מגניב. ועכשיו בוא נשים את הרדיו פה. יפה מאוד. והכי חשוב, אני יכול לשים את העמדת DIY שלי. למדתי מתכון בשביל עמדת DIY. מה זאת אומרת? כאילו אני אמור ללכת עכשיו לטום נוק ובעמדה שלו להכין עמדה בשבילי. שלום טום נוקי, אח שלי, אני צריך את העמדה שלך. הנה כל המתכונים שלי. מגניב. אז הנה, אני אכין עמדה משלי, אחי, אני לא צריך את שלך. אני צריך 5 הארטווד ו1 איירון נאגט. אבל איך אני מכין את הדברים האלה? אני יכול גם להכין רשת? וואי, מגניב, אני צריך בשביל זה 5 עצים. אוקיי. הבין להם מטריית עלים. אני צריך בשביל זה 15 עשבים. ויש לי כבר 13. אוקיי. אני צריך עכשיו בעצם לאסוף הרבה עצים ועשבים ממש כאלה, בשביל להכין כל מיני דברים שהיה שם אצל טום נוקי. ואני מאמין שאחרי זה אני גם אוכל להכין קרפטינג טייבל משלי ולשים את זה אצלי בבית. בוא'נה, אז אני ממש כאילו אוסף עשבים עכשיו. זה כמו שהייתי בן 10 ואבא שלי אמר, צא לגינה, תאסוף עשבים, אני אשלם לך 20 שקל. איזה פרייר הייתי. סתם לא, מי בגיל 10 יכול להרוויח 20 שקל? וואלה, זה היה אחלה ג'וב. איפה אני אביא ענפים עכשיו? אני אספתי את כולם כבר קודם. אולי אני אנער את העץ? לא, זה לא מצליח לי. וואלה, אבל זה היה אלתור טוב, תודו. הנה ענף אחד, יופי. הנה עוד אחד, יופי. אוי, וואי, חוף הים, איזה מגניב. וואי, איזה יפה פה, לוואי שאני אוכל לבנות פה דברים. קולחייה! שלום קולחייה! וואי, מה זה, אחי? זה חרגול? אימאלה! איזה מגניב! זה צרצר! אבל לא יכול לתפוס אותו, אני צריך רשת של חרקים. טוב, אני בטח אבנה אחר כך. מה זה? יואו, איזה מגניב! בוא'נה, יש פה ממש מציאות על החוף, עוד דג, שלום דג! הופה! נו, עכשיו! יש!
הופה! דק חדש! היי דה! סוויט פיש קוראים לזה. טוב יאללה חבר'ה, אספתי מספיק דברים, בוא נחזור לתום נוקי. אח שלי, חזרתי! מצאתי דק חדש אח שלי. או מדהים, תן לי לראות. נו בטח, כך אח יקר, בשביל מה אני פה אם לא בשביל להביא לך את הדג החמוד הזה שמצאתי. הופ! וואו, איזו תפיסה, אני יכול גם אותו לשלוח למוזיאון של חבר שלי? נוקי, לא נראה לי הפעם, לא נראה לי. לא? אוקיי, אז קח אותו בחזרה ואם תשנה דעתך תביא לי אותו. איי, נו באמת, הוא לא מביא לי כסף עליו, ציפיתי שיגיד לי טוב, נו, אז תיקח עליו כמה גרושים. אבל הוא מיליארדר, חבר'ה, הוא לא פרייר, יאללה, קח את הדג. טוב, אינדל, זה שנתת לי את הדג, אני רוצה לפנק אותך במתכונים חדשים. תודה לאל, טוב, דווקא כן ישתלם אז להביא לו. שולח לי בנוקפון, והופ, מתקבל. בוא נראה. שלחתי לך מספר מתכונים מגניבים. אחד מהם הוא של גרזן. מגניב. תודה, נוקי. רגע, אז אני יכול להכין עכשיו עוד משהו פה? אוקיי, בוא נראה. ברדהאוס, לוקסטייקס. וואי, טיקי טורץ', איזה מגניב, הנה הגרזן. וואי, מגניב. וואי, יש לי מלא דברים להכין, תקשיבו. וואי, אני צריך בשביל זה אבל מלא עצים, איפה אני אביא עצים? טוב, מגניב, יש לי מלא מתכונים חדשים, אבל בשביל להכין אותם אני אצטרך למצוא עוד עצים. וואי, אני חייב למצוא עוד עצים מפוזרים באי, אבל אין, מה אני אמור לעשות? אני גם מרעיד את העץ והוא לא נותן לי עוד עצים. כל מה שיש בו זה אפרסקים בכל חור, אבל אני לא מוצא עצים. בואנה זה עבד! אני לא מאמין, אז זה כן עובד לנער עצים! אני חשבתי על זה קודם, אבל זה לא עבד לי! הנה! יואו, ענק! אחי, אז למה זה לא עבד קודם? מה זה, אני הולך לנענע את כל העצים? לנענע, לנענע, יפה! וואי, חבר'ה, אני לא יודע איך לא חשבתי על זה קודם, איך זה לא עבד לי קודם, אבל יש לנו פה מלאי של עצים, 100 עצים, אז אני הולך לאסוף עכשיו מלא מלא כאלה בשביל כל הדברים שאנחנו צריכים לבנות, ואנחנו נחזור מיד אחרי הפסקת הפרסומות שלנו! היי, נפל לי כסף! יואו, מצאתי בלז על העץ, אני לא מאמין! אני לא מאמין שאפשר להשיג כסף מהעצים, איזה שווה! אומייגאד, אומייגאד! אומייגאד! מה זה? מה זה? איה! אוי, לא! עקצו אותי דבורים, אני לא מאמין! יואו, מה אני אמור לעשות עכשיו? תראו אותי, אני רק בזה פלוט! יואו, אני בהלם, אני יכול לקחת את זה בכלל? כן, אני יכול, מסתבר. וואי, וואי, תום נוק, הצילו, תום נוק, איה, כואב לי! איה, איה, נוקי, תעזור לי! אינדה, מה אני יכול לעשות בשבילך? מה אתה יכול? תסתכל על העין שלי! וואי, הוא לא עוזר לי, אני בשוק, תראו את העין שלי! חבר'ה, נא לכתוב לי עכשיו למטה, מי שמבין במשחק, מה אני עושה? אני לא יכול לראות ככה כמו איזה פלוט. וואי, לא מאמין. טוב, נוקי, לא צריך אותך, תן לי לבנות פה משהו. רגע, יאללה, קרפטינג טייבל. טוב, בוא נראה. הנה, גרזן אני יכול להכין. Let's do it. הופ, הופ, הופ. ובום. היי דה, הכנתי גרזן. אוקיי, מה עוד, מה עוד, מה עוד? מדורה. יאללה, בוא נכין מדורה. הופ. היי דה, מדורה. רשת לחרקים. בטח רשת לחרקים. טוב מאוד. מטריה של אלים. יאללה, מה אכפת לי? מעולה. הופה, איזה מטריה. זהו, נכון, יותר אני לא יכול לעשות. כל השאר זה לא בשבילי. כן, זה כבר דברים שאין לי. אוקיי. סבבה, סבבה. אז רגע, מה אני אמור לעשות עכשיו בעצם? אני אמור, נראה לי, להשתמש בגרזן שלי, אתם יודעים? בוא נראה, אם אני לוקח גרזן ודופק בעץ, מה קורה? הופ! מעולה! מה זה? אח שלי, זה ווד, זה מה שאני צריך, נודר! הלאה, תביא, תביא את הווד, תביא, תביא, תביא! יאללה, עצים, תנו לי, תנו לי. הופ! הופ! אוי, מה זה? הכיסים שלי מלאים, אני צריך להחליף משהו. בטח, אז אני אעיף, מה אני אעיף? מה אני לא צריך פה? אני לא צריך את האבן הקטנה הזאת, הנה. לא, אבל האמת שזה לא טוב שאין לי מקום. איפה אני יכול לשים את הדברים שלי אם אין לי מקום? מה זה, אם אין לי מקום אז איפה אני שם את הדברים? לא הבנתי. אימאלה. וואו, מה קרה לך בפנים? עקצה אותך דבורה? כן, זה ממש מסוכן, צריך להיזהר מהן. וואי, אני ממש שכחתי לרגע שעקצו אותי. תקשיב, אין לי תרופה להביא לך, אבל אני יכולה ללמד אותך איך להכין תרופה. מעולה. הנה, הביא לי מתכון. אשכרה! תודה אח יקר! כאילו אחות יקרה. וואי, מה זה? יש לי עכשיו מתכון לתרופה. הופ! הנה, אני לומד אותו. למדתי אותו. מעולה. טוב, רגע, אז בוא נשים רגע את המדורה שהכנתי. מעולה, עכשיו זה גם פינה לי מקום באינבנטורי. והפרסקים, אני חושב ש... אני יכול לאכול? אוי! מגניב! טוב, בינתיים בוא נביא עוד עצים, כי אני צריך עוד מעט לבנות... וואו, מה זה? מה זה? סוג אחר של עץ. איזה מגניב, מה זה? קיבלתי הרדווד. אני צריך הרדווד. יש הרדווד, סופטווד, ומה עוד? ווד. אוקיי. רגע, גם אבנים אני יכול... אומייגאד. אוי, אספתי קליי. איזה מגניב! טוב, בוא נחזור לתום נוק, אני חושב שקיבלתי הרבה דברים. שלום נוקי, בוא נראה מה אני יכול להכין עם כל הדברים שהשגתי. בוא נראה. קודם כל, הקרפטינג טייבל עדיין חסר לי איירון נאגט. אוקיי, אני צריך להבין מאיפה אני משיג איירון נאגט. אבל אני יכול להכין לי את זה, לוג סטייקס. אבל אין לי מקום באינבנטורי. וואי, מה אני עושה עם האינבנטורי שלי עכשיו? אני לא מבין.
מה זה, טימי אומר לי שאני יכול למכור דברים? או, מה זה? רגע, זה למכור או לקנות? אה, זה לקנות. אח שלי, אבל אני רוצה למכור, אני לא רוצה לקנות, אין לי כסף. אה, הנה, הנה, אני רוצה למכור. הנה. מה אתה מציע? מה שתרצה, אח שלי. מה שתרצה, רק תיקח. כך, יש לי קונחייה יפה. ויש לי גם דג. קח את הדגים, אני לא צריך אותם. ואפרסקים, תיקח אפרסקים. ותיקח עוד דג. ותיקח כברת, אני לא צריך כברת. ונראה לי שזהו בינתיים, כל השאר אני די צריך. אה, הנה, הוא מחשב כמה זה שווה. אני יכול לקנות אותם ב-2800, בלז, מעולה אחי, קח אותם, בטח, סולד. יאללה, בוא נבנה עכשיו דברים שיש לי מקום באינבנטורי. אוקיי. אז מה אני יכול לבנות? אה, תרופה, נכון? לא, אני צריך בשביל התרופה כברת ומכרתי אותה הרגע, לא, אלוהים. וואי, וואי, טוב, אני מקווה שזה יעבור לי או שאני אמצא עוד כברת, יאללה. מה אני יכול עוד להכין? אני יכול להכין לוג סטייקס, בוא ניקח את זה. מעולה, לא יודע למה, אבל אני רוצה את זה. ובוא נכין לי גם טיקי טורץ', זה נראה לי מגניב. תודה טיקי טורץ'. ולסיום, ביי של ציפורים, למה לא? והופה, ביי של ציפורים. טוב, ביי חבר'ה, ביי. טוב חבר'ה, מגניב, השגתי המון המון דברים. ואני עכשיו חושב שאני גם יכול לשים סביב הבית שלי כל מיני דברים. בוא נראה, אני יכול לשים את הטיקי טורץ'. יפה. ואני יכול לשים את הלוג סטייקס. לא יודע מה זה נתן לי, אבל בסדר. ואני יכול לשים גם את הבית ציפורים. יפה. שוב, לא ברור מה זה נותן לי, כן, אבל סבבה. ועכשיו, אני חושב שכל מה שנשאר לי לעשות לפרק הזה, זה להשתמש ברשת שעשיתי קודם. ועכשיו, אני די בטוח שאם אני אעשה ככה... נופ. יא! הופ! יא, תפסתי פרפר! אחי, לא מאמין, תפסתי פרפר נמר. וואי, מגניב, רגע, וגם אותו אני יכול לתפוס. הופ! תפסתי חרגול! יואו, איזה מגניב, אז אני פשוט יכול להסתובב באי ולתפוס חרקים? יואו, תראו את החיפושית זבל הזאת. יא! יש! תפסתי אותה! יואו, מגניב! אשכרה! טוב חבר'ה, כל מה שתופסים דברים חדשים, צריך להביא אותם לתום נוק, אז בואו ניכנס. נוקי, חזרתי עם צורים חדשים וחמודים. לא יודע למה למיליארדר כמוך יש עניין בחרקים, אבל בסדר. הנה, כך אח שלי, יש לי את זה. כך. וכמובן שגם את זה הוא רוצה לתת למוזיאון, יאללה, קח את זה למוזיאון. או, יש לו פרס בשבילי. מה זה? תלך לשתול את זה וייצא לך ורדים יפים ואדומים. וואי, מגניב! תודה אח שלי, אבל רגע, יש לי בשבילך עוד חרקים. קח אח שלי, קח את הפרפר. רק תביא לי פרס בבקשה. או! מה הוא מביא לי? הוא מביא לי משהו. הופ. שלחתי לך מתכון למשפך, כדי שתוכל להשקות את הצמחים. אה, מגניב. אה, תודה אח שלי, רגע, יש לי עוד חרק אחרון בשבילך. אחרון, אני יודע שאני חופר, אבל מצאתי הרבה הרבה דברים. קח אח שלי, קח את החרגול. הופ, מישהו מתקשר בטלפון. מה זה? בלאטרס, זה אתה? מי זה בלאטרס? או, איזה כיף לשמוע ממך, בלאטרס. אני לא מבין מי זה בלאטרס. בלאטרס, אני כרגע נמצא באי שנקרא סימבלנד. כרגע הצלחתי למצוא 5 זנים של חיות מיוחדות. מה באמת? וואו, זה מדהים. מה מדהים? מה קורה פה? אבל רגע, תסלח לי, יש לי לקוח כרגע. מה קרה פה רגע? לא מבין. אני מצטער שחיכית. זה היה החבר שלי, בלאטרס. זה שמנהל את המוזיאון. טוב, אבל מה זה בלאטרס? אפשר לקצר את השם? בוא נקרא לו בלאט, בסדר? הנה, תקשיב, בלאט התלהב מאוד מהיצורים שתפסנו, והוא ממש רוצה להגיע לאי. מה? אופ, מה זה, מה מביא לי? הנה, תוכל למצוא מקום בשביל בלאטרס? וואי, מגניב. בלאטרס רוצה לבנות מוזיאון ממש כאן באי, ואתה צריך לעזור לו למצוא מקום בשבילו. מה? הוא רוצה לבנות לי מוזיאון באי? איזה מגניב, אחי. וואי. טוב, חבר'ה, קבלו טוויסט בעלילה. לסיום הפרק, אנחנו קיבלנו ידיעה שמישהו ממש עשיר, חבר של תום, הגיוני כי שני מיליארדרים, רוצה לבוא לאי שלי בגלל שתפסתי המון המון יצורים, לא כל כך המון, 5, אבל זה המשחק, והוא רוצה אשכרה להקים מוזיאון באי שלי בשביל להציג את כל היצורים שאני אתפוס. ועכשיו אני צריך להקים את הבסיס של המוזיאון הזה כדי שאחרי זה נבנה אותו ונהפוך אותו לגרנדיוזי. אז חברים, אני מאוד מתרגש לפגוש את בלאט החדש, הוא הולך להגיע בקרוב, אנחנו צריכים לבנות את המוזיאון, אבל את זה אנחנו כבר נעשה בפעם הבאה. כן, חברים, זה היה הסרטון להיום, פרק מספר 2 של אנימל קרוסינג אין דה באי הבודד. התקדמנו המון היום, אנחנו הצלחנו לבנות דברים, אנחנו קיבלנו טלפון חדש, אנחנו התחלנו סוף סוף להרוויח כסף, ובאמת לאט לאט אנחנו קולטים את המשחק הזה עד שבסוף אני אהיה מאסטר ואבנה אי ששווה מיליארדים ואני אהיה טייקון בדיוק כמו מוטי. אז כרגיל אני אזכיר לכם שאם נהנתם מהסרטון של היום, תנו בלייק למטה כדי שאני אדע שאתם רוצים עוד סרטונים על המשחק הזה, וכמובן אם ממש אהבתם אני אשמח שתשתפו את המשחק ואת הסדרה לחברים כדי שגם הם יבואו לצפות, כי בשביל מה אני והאורחים שלי משקיעים בתוכן. אז חברים, אני הייתי עידן תלם וזה היה המשחק אנימל קרוסינג, ואנחנו נתראה כרגיל כל יום שלישי ושישי כאן בערוץ, אבל עד אז אל תשכחו לפנק בלייק לסרטון ולשתף, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. אז יאללה ביי.